זוכרת כאילו הייתה זה היום, או כמה צחקנו אי פעם, ראשי השחקה המותה היה לימים איזה טעם כזה שתפוח עם טעם. אמרתי כתובתי קודם תיגש לפעמים, צריך לצלצל במחית קומה ראשונה בימים. צריך לצלצל במחית, צריך לחכות לדחת ואז נפתחות תגיד, ואז נפגשים. צריך לצלצל במים, לבוא ולבוא ערב טוב כאן איתך. נכנסתי ללגים בינתיים, כיוון שעבר Thank you.